שלום, שלום לכם, צופי הידברות היקרים, צופי הלכה למעשה, מה שלומכם יום שני בשבוע? אנחנו כאן כמדי שבוע נפגשים בתוכנית שלנו, תוכנית הלכה למעשה, התוכנית שבה אתם, הצופים היקרים, שולחים אלינו את השאלות ההלכתיות שלכם ממהלך כל השבוע, ויש הרבה כאלה שכבר הגיעו אלינו. אם אתם עוד לא שלחתם את השאלה שלכם, אתם מוזמנים לשלוח למספר 052-955-1624. מי שילווה אותנו במהלך כל התוכנית, הרב שנמצא איתנו כאן בקביעות כמידי תוכנית, הוא מגיע ישר מאיר הבירה, הרב ירון אשכנזי, ראש קו ההלכה וחבר ההנהלה הרוחנית של ארגון הידברות. שלום כבוד הרב. שלום יהודה, שלום הצופים העיקריים. הרב, הרבה מאוד בשורות קשות ולא פשוטות אנחנו מקבלים בימים האחרונים. בוא נשאל את זה הכי פשוט, מה דרכי התמודדות של יהודי מאמין בתקופה הזו? קשה מאוד. קודם כל, מותר לבכות ומותר להצטער, וחייבים להצטער. אוי ואבוי למי שלא מצטער ובוכה על השמועות הרעות הללו. זה כואב הלב לשמוע, כולם בחורים צעירים, כולם נערים, שאפילו רובם, צורך העניין, פחות מגיל 20, שאפילו בלי דין שמיים, בלי כלום, ממש נקטפו בדמי ימיהם. אבל יהודי מאמין, כמו שאמרנו, יודע שהקדוש ברוך הוא מעביר אותנו בדרך של ייסורים כדי בסוף להביא אותנו אל המנוחה ואל הנחלה. עם ישראל למוד סבל, למוד ייסורים, למוד צער, ודווקא מהצער ומהסבל עם ישראל המשיך והתקיים ולא נשבר, ולא נשבר. ואני אגיד לך משהו, יהודה, שאני רואה את הרעיונות שיש כאן בערוץ עם ההורים השכולים של החיילים שנקטפו, אני עומד נדהם ואני רואה מה זה עוצמה של אמונה. איזה אנשים מיוחדים הם, אותם אנשים שעוברים את מה שעוברים ואי אפשר, אף אחד לא יכול לנחם אותם חוץ מהם עצמם, לנחם את, כן, את עצמם על ידי האמונה בקדוש ברוך הוא. אני ישבתי בשידור של לפני חג השבועות עם אב שקול, שכל מילה שהוא אמר רק נסחה בי כוחות יותר ונתנה לי עוצמה והבנה באיזה אנשים מדובר. כאב מצד אחד על האובדן, להבין איזה חייל, איזה בחור מיוחד היה נופל, וגם מצד שני אבל עוצמה אדירה ושל תקווה ונחמה מאבא. וכנ"ל גם בשבת האחרונה הייתה איזושהי כתבה שראיתי באלון עם אבא של אחד של חייל, שהוא גם ראש ישיבה, ראש ישיבת הסדר. איזה דברים ואיזה חיזוקים. וכנן שמענו גם על, שמעתי כמה וכמה רעיונות של פה כסדר. ממש רואים שכל אבא או כל אמא שמדברת, איזה דברי אמונה, איזה דברי יראת שמיים, איזה אהבה לקדוש ברוך הוא על הטרגדיה ש שנחתה עליהם, והם מתרגמים את זה לאהבה לקדוש ברוך הוא. מה אני אגיד לך, יהודה? אני לא יכול להגיד מילה חוץ מלעמוד דום ולהגיד אשריהם ואשריי שאני שייך לעם הזה שיש בו כאלה אנשים. וואו, שנזכה באמת לגאולה שלמה. תראה הרב, אנחנו שואלים כאילו שאלה פשוטה כבר רבות בשנים, עד מתי? עד מתי? אני אגיד לרב גם מה, כאילו בסוף השואה כבר אנשים חשבו שזה זהו, זה הקצה, זה הסוף. אומר מישהו השבוע גם לצורך העניין, מכוחותינו מה שנקרא, מנבא רעות עם חיזבאללה, יעשה כך וכך. הרבה מאוד דברים שעוד לא קרו, אבל אנחנו יכולים לראות אותם באופק, או שיקרו או שלא, אבל הסוף לא נראה. לא נראה. איך אנחנו מתמודדים עם כל הדבר הזה? שוב, מעבר לבשורות הרעות, גם הפחד הוא גדול. תקופה מאוד ככה, בדיוק אותו החופש הגדול, ילדים, אנשים מתכננים קצת, אף אחד לא מתכנן שום דבר. כרגע אנחנו בבית, מה שנקרא, עד יעבור זעם. והרבה מאוד פחד, הרבה מאוד פחד מאנשים ככה שאני מדבר איתם, על מה ואיך יהיה פה גם במדינה כמדינה, וגם מצבנו הכולל בעולם. קודם כל, באמת, המצב שלנו כעם הוא מצב גרוע מאוד.
לא פשוט. גם במדינה, הפילוג הגדול שצערנו, היו כמה חודשים של אחדות, שהרגשנו את האחדות שסוף סוף התאחדנו, וראו באמת, ראו את האותות האלה שהם מנצחים בשדה הקרב, כי פשוטו, האחדות הזאת ניצחה בשדה הקרב. וכיום הפילוג חזר ועוד עומד להיות יותר לצערנו לפי מה שזה נראה, ורואים גם את זה בשדה הקרב. את החלישות שעוברת לצערנו לחיילים, הצדיקים שלנו, שרואים את המנהיגים רבים ואת השכבות בעם, שרבים זה עם זה, מתווכחים זה עם זה, זה לא טוב לעם ישראל. גם בזירה הבינלאומית המצב לא טוב. כולנו רואים את המצב שפתאום חצי עולם, אולי אפילו יותר, מדבר על עם ישראל, שכביכול עם ישראל הוא זה שעושה את הטרגדיות. לא, לא אלו הרוצחים, החיות אדם האלה שרצחו אותנו וטבחו בנו ולקחו ילדים בני חצי שנה ועד היום מתעללים בהם שם בעזה ולא יודע אם הם חיים או לא. וזה לא, אין שום בעיה, אף אחד לא מגנה. וזה שהחיילים שלנו שפועלים בפינצטה ובתוך סיכון חיים גדול רק כדי לא להרוג כביכול חפים מפשע, כמה יוצאים נגדם. וכל מוחלט. וכל הבעיה הזאת שאתה אומר, גם הפחד מול האויבים שנמצאים גם בדרום וגם בצפון. אתה מדבר על חיזבאללה. יהודה, אנחנו לא שוכחים, גם בדרום עדיין לא הוכרעה המערכה. גילינו לצערנו שלא מדובר בעוד איזה... זה לא איזה... ילדים מתלהבים, יש הרבה כוח, וכמובן הכל בידי זה שמיים. אז זה בדיוק מה שמוביל אותי כאן, לומר לך את התשובה. הקדוש ברוך הוא מנווט את הכל. אם אנחנו לא נבין את זה, אנחנו נבין את זה בסוף. הקדוש ברוך הוא זה שמנווט פה את הכל. הוא זה ששמר על עם ישראל במשך 3,000 שנה, כשלא היה לנו מדינה ולא היה לנו צבא ולא היה לנו כוח. מי שמר על עם ישראל? בורא עולם. אף אחד לא שמר עלינו. הקדוש ברוך הוא גם עכשיו פונה אלינו, רבותיי. הקדוש ברוך הוא פונה אלינו, אמנם בדרך קשה, אבל הוא פונה אלינו. והוא אומר, בניי, בנותיי, תרימו עיניים לשמיים. תגידו, אין לנו על מי להישען אלא על אבינו שבשמיים. תגידו שאתם מאמינים בי, שאני יושיע אתכם. לא בכוח הזרוע, נכון, צריכים לעשות השתדלות, צריכים לפעול מה שאפשר, אבל לא לתת לכוח הזרוע כביכול להפוך את הזרוע כביכול שהיא זאת שמושיעה אותנו. הזרוע היא המכסה והמכסה של השגחת השם. כי הקדוש ברוך הוא למעשה הוא זה שמנצח לנו בשדה הקרב, הוא זה שמנצח לנו בזירה הבינלאומית, הוא זה שמנצח לנו מבחינת הכל. אנחנו חייבים להתאחד, להיות ביחד. ואם יש כאלו שמנסים לפלג, אז צריכים להתאחד כמה שיותר, אלה שרוצים בשלום ואלה שרוצים בפילוג, שימשיכו בפילוג שלהם, ולא להשתדל כמה לצמצם את הוויכוח. ולזכור שרק בורא עולם, אנחנו בידיים שלו. אני מבטיח לך פה, יהודה, יש פה הבטחה שאני מבטיח לך. והקדוש ברוך הוא מבטיח אותה. שעם ישראל לא יתקלל לעולם, ונצח ישראל לא ישקר ולא ינחם. הקדוש ברוך הוא תמיד ישמור על עם ישראל. אף אחד לא יצליח לנו, אף אחד לא יוכל לנו, אנחנו נמשיך להתקיים. אבל... הגזרות שבדרך, היא, נכון? כמה אנחנו נצטרך להבין בדרך, עד שנבין שהקדוש ברוך הוא שמר עלינו. לכן, העצה הנכונה, ומה זה מה שהעצה היא הוצא. רבותיי, אמונה, לדעת שהשם הוא זה ששומר עלינו. נכריז כולנו אמונה בקדוש ברוך הוא. רק אתה שומר עלינו. ובעזרת השם נזכה לראות ישועה עצומה פתאום. וואו, הרב ישר כוח על הדברים, אמונה, צופים יקרים, אמונה ואמונה גדולה בימים האלה, זה מה שיעזור לנו באמת, באמת, גם מבחינת, כמו שהרב אומר, גם הרוגע הנפשי שלנו, ובאמת גם זה ככה מה זה שיועיל. זה מה שיתן את הניצחון. זה מה שיוביל בעזרת השם ויביא את הניצחון. והנה, אני חושב שהתוכנית הזאת אחת מיני רבות שיכולה ככה לקרב, הרבה מאוד שאלות ככה מחזקות, גם ברוח התקופה, ולא רק, כמו שאנחנו אוהבים ככה לומר, חשוב להתחזק, טוב להתחזק, ואנשים פה רוצים להבין באמת מדויק ואיך, ושלחו אלינו שאלות מדהימות. שוב נזמין אתכם, צופים יקרים, לשלוח אלינו ל-0529-55-1624, אנחנו להכל נשתדל להתייחס.
כאמור, ככל שיותיר הזמן. שלום לכבוד הרב ותודה רבה על התוכנית. כתוב ועזב את אבי ואמו ודבק באשתו והיו לבשר אחד. נכתב את זה רק על גבר. על אישה זה לא נכתב. מה זה אומר? תודה רבה. אז זהו, שואל שאלה נכונה. כתוב שהאיש יעזוב את אבי ואת אמו, ולא כתוב שהאישה תעזוב את אמה. למה? התשובה היא, כי אישה לא מסוגלת לעזוב את אביה ואת אמה. וואה, יש פה איזה יסוד לחיים. כן, אישה לא מסוגלת, היא לא יכולה. זה ב-DNA שלה. האיש יכול לעזוב את אבי ואת אמו, האישה לא. לכן אלו שמנסים להפריד את הבת מההורים, צריכים לדעת שהמלאכה ממש לא קלה. אלא אם כן, כמובן, יש לפעמים יוצאים מן הכלל שהבת לא בקשר עם ההורים מצד עצמה או משהו אחר, זה משהו אחר. אבל בת רגילה שגודלת בבית הוריה, היא אוהבת להיות קשורה עדיין בטבורה לבית. שהיא תוכל לקפוץ לבית, שתוכל להגיע לבית. סוד גדול מאוד הרע. כן. לחיי הנישואים. ולכן זה גם לא צריך להפריע כל כך לבעל. שהוא מתקשר לאשתו, איפה את? אני אצל אמא שלי. למה את אצל אמא שלך כל הזמן? למה אצל אמא? אני אצל אמא שלי, כי אני לא יכולה לעזוב אותה. אתה עזבת את אבא שלך ואמא שלך, כי זה ב-DNA שלך, אתה יכול לעזוב. אני לא. מדהים הרב, תודה על התשובה הזו. האם שואלים אותנו, האם מברכים על תרופה שהיא כדור מציצה טעים? דיברנו על זה, אני חושב, עם תוכנית קודמת או אחת לפניה. אמרנו על תרופות רגילות, גם על המים שאני לוקח איתם כדור, שהוא לא לטעם, שהוא לתרופה נטו, אני גם לא צריך לברך. יפה, ועל התרופה שיש בטעם? התרופה שיש בטעם, אם אני נהנה מזה, אני מאמין שצריך, אבל... צריך, יפה, טוב מאוד, אני יודע. אז לכן, אם כדור מציצה שיש בו טעם, צריך לברך. תודה, תודה רבה רב. שלום עליכם, אדם באבל בשבעה על אחיו, והוא בתהליך של קריאת מזמורי תהילים 40 יום כנדר, האם מותר לו להמשיך? הרב עובדיה כותב שהעניין של קריאת תהילים, יש מקום לצדד ולומר שזה מוגדר כמו תפילה, ולכן, לכתחילה כמובן אם אדם יכול ללמוד בשבעת ימי האבל דברים אחרים שמותרים ללמוד באבלות, הכי טוב, אבל אם לא, או שאם נגיד... הוא קיבל על עצמו להתפלל 40 יום. הוא רואה את זה כתפילה, יש מקום להקל, שיכול להקל, לקרוא את התהילים הללו גם בזמן השיבה. תודה רבה, הרב. שלום לכבוד הרב, עוד שאלה שמגיעה אלינו. אם בבוקר של, בביקרו של שבת אני עושה קידוש ואוכלת עוגה, האם ברכה האחרונה צריכה להיות בנפרד על הקידוש, או אפשר גם על היין וגם על המחיה ביחד? אז היא שואלת, האם מתברך שתי ברכות אחרונות? או ברכה אחת. התשובה היא ברכה אחת. ולמה? כי בברכה מעין שלוש יש לנו גם על המחיה וגם על הגפן. אז יכולה להתחיל על המחיה ועל הכלכלה ועל הגפן ועל פרי הגפן. תמשיך הלאה ועל תנובת השדה ובסוף תגיד אני יודע לך השם על הכן על הארץ ועל המחיה ועל הכלכלה ועל פרי הגפן לא על פרי גפנה כי היום רוב המיץ ענבים מגיע מחוץ לארץ. אלא אם כן יש ידיעה ברורה שזה מיץ של, של הארץ. וואו. הרבה מהמיץ ענבים שמצוי היום בשוק הוא מחוץ לארץ. אז על הארץ על פרי הגפן, באורת השם, על הארץ על פרי הגפן. תודה רבה, הרב. על הארץ על המחיה ועל פרי הגפן. כן, להכניס את שתיהם באותה ברכה. טוב, שאלה קצת ארוכה, אני אקריא אותה ככה מילה במילה מבפנים. שלום רב, עודה להקראת הכתוב ללא ציון שמי, לא מדובר בשאלה, אלא רצון להודות לרב אשכנזי שליטה, שבזכות המענה על שאלה בתוכנית הקודמת, הצלחתי לעמוד בניסיון, וכך היא כותבת, אני רווקה, בעל התשובה מזה 5 שנים, לאחרונה חווה קטנות המוחין. קצת התרופפות, אבל בחסדי השם יסודות התשובה חזקים יותר. אני גר בבניין שבו יש בריכה משותפת לכלל הדיירים, מאז שחזרתי בתשובה הפסקתי להיכנס לשם, ואפילו רק בשביל לשבת, בלבוש צנוע מלא. בשבת שלפני שבועיים חוויתי קושי רגשי וחיפשתי דרך להפיג אותו. כדי לא לשקוע בעצבות בשבת, כל החברות הדתיות שלי גרות במרחק שעה הליכה ברגל, אז ירדתי לבריכה, כמובן רק לשבת בצד ולא להתרחץ, ובלבוש צנוע מלא, חצאית וחולצה ארוכה. כמה ימים לאחר מכן, מישהו שאל בתוכנית האם מותר להיכנס לבריכה או חוף מעורב, אם אין בעיר שלו מופרד, והרב השיב שלפי פסק ההלכה של מרן הרב עובדיה, זכר צדיק וקדוש לברכה, מדובר בגילוי הראיות לשמו, והרי הוא בבחינת ייהרג ואל יעבור. דבריו של הרב שליטה נכנסו לי ללב, ובשבת הזו, בזמן שהתארגנתי שוב בלבוש צנוע מלא ללכת לשבת בבריכה, נזכרתי בדבריו של הרב והחלטתי שאני לא הולכת
לכבודו של השם יתברך. אומרים שאדם שירת שמיים תאורה בליבו, דברים נשמעים ומתקבלים על לב האחר. היה לי חשוב להגיד תודה רבה ולומר שאתם עושים מלאכת קודש, השם ישלם שכרכם, שתזכו להמשיך לזכות את הרבים בנועם, בבחינת דרכיה, דרכי נועם וכל נתיבתי השלום, ודברי חכמים בנחת נשמעים, אכן נשמעים ומתקבלים. וואו, מדהים, מרגש. תודה רבה לך, ובאמת, זכות שלך. אני חייב לומר, משפט אחד יודע לכל אותם אלו הצדיקים שמתחזקים בתוכנית ובכל ההלכות. אתה יודע, אנחנו שומרים את השבת, אין לנו יצרה כל כך. אדרבה, אנחנו מחוברים למצווה הזאת, יש לנו גם סביבה תומכת. מה עושים כל אלה שאין להם את הסביבה הזאת? והם שומרים את השבת בחירוף נפש. כתוב בגמרא, טוב אחד בצער ממאה שלא בצער. כלומר, שבת שלך ושלי, יהודה, אני מצטער לומר לך, ושבת של מישהו אחר שעובר ניסיון כמוה, היא מקבלת שכר פי מאה. על כל שבת שהיא שומרת, כאילו שמרה מאה שבתות שלי ושלך. צר לי לומר לך, אבל אשרייך. תמשיך יאללה, חזק. וואו. כן, בהחלט ריגשת וחיזקת גם אותנו הרב. כולנו נכון. צריכים חיזוק כל הזמן. אז... ובאמת, כמו שהרב אומר, שככה תמשיכי ועם כל הכוח, ותמשיכו לשלוח לנו ככה מדי פעם כאלה הודעות מחזקות, חשוב, ונותן באמת הרבה כוח להמשיך. שלום, כבוד הרב. מד מים דיגיטלי בשבת, האם בעייתי? ושאלה נוספת בר מצווה שחל ביום שלישי בשבוע, שחל בו ראש חודש בימי חמישי ושישי, כמו השנה. האם יכול חתן הבר מצווה לעלות לתורה ביום שני, יום שלפני יום הולדת שלו? תודה רבה. לגבי מד מים, יש בזה הודעות בין הפוסקים להלכה, אנחנו מקלים בזה, שאפשר להשתמש ולא חוששים לעניין. לגבי העניין של בר מצווה, האם מותר לו לעלות יום לפני הבר מצווה לתורה, מרן הרב עובדיה כותב בשו"ת יחווה דעת שיכול. ואפילו יומיים שלושה לפני, אין בזה בעיה, יכול לעלות. כבר נקרא סמוך מופלה לאיש, קרוב מאוד להיותו איש. אז יומיים שלוש, זה נקרא סמוך ואפשרי. כן. תודה רבה רב. טוב, עוד שאלה, שלום כבוד הרב. הייתי עם גויה 9 שנים, הקשר שלנו הסתיים. רציתי לדעת כיצד ניתן לעשות תיקון על התייחדות ולהיות עם גויה, מה ניתן לעשות? תודה מראש. זה באמת צריך לפנות לרב מקובל, שיעזור לו למצוא את התיקון הנכון שהוא צריך לעשות. קודם כל, טוב שעזבת אותה. הדבר המרכזי שאתה צריך להודות לקדוש ברוך הוא, שעזבת אותה, כי אם היית נשאר איתה והיית מביא עוד ילדים ממנה, אז הילדים שלך בכלל היו נחשבים לגויים, שזה היה טרגדיה. זה דבר שלא יודע איך אפשר לתקן. כי הילדים האלה קיימים בעולם והם גויים, שבאו מיהודי. אבל אתה, ברוך השם, אין ילדים. אין ילדים, תפנה לרב מקובל, או אפשר לפנות כאן למחלקת המשך קשר של הרב ירון יצחקוב ב-073-222-1230 073-222-1230 לפנות אליו, לרב יצחקוב, לרב מאיר שנמצא פה, לרב תמיר, כמה וכמה רבנים שנמצאים כאן ויכולים לעזור לך למצוא את הפתרון ואת התיקון הנכון שלך. בהצלחה. תודה רב על התשובה הזו. ועוד שאלה שמגיעה אלינו, שלום לכבוד הרב, מבקשת לדעת אם אני מתעוררת לפנות בוקר, האם אני צריכה להתפנות לפנות בוקר, האם אני צריכה לעשות נטילת ידיים של בוקר? תודה רבה. אם היא מתכוונת להמשיך לחזור לישון, היא לא צריכה ליטול ידיים. אפילו שהיא נוגעת בנקבים, מקומות שהיא נוגעת בשביל לסדר את עצמה, אין בזה בעיה. היום בזמננו רוח רעה, היא נחלשה. איך אין מותר? אולי אנחנו נחלשנו, וזה פשוט פחות משפיע. גם אנחנו נחלשנו. הרוח הקדושה שלנו נחלשה, אז מילא רוח הטומאה שלנו נחלשה. כי אין יותר מדי מה לסחוב מאיתנו. הבנתי. אנחנו גמורים בקיצור. גמורים, לא יודע. יש לנו הרבה יחסית לאומות העולם, אבל יחסית לדורות הקודמים, כן. אנחנו לא ברמה משופעת, אבל דווקא בגלל זה, יהודה, כשאנחנו עושים מצוות, כשאנחנו מקדשים את השם, כשאנחנו נמשכים לטוב, הקידוש השם שלנו הוא הרבה הרבה יותר גדול. מה? תחשוב על אותם הצדיקים, שהייתה להם נשמה גבוהה מאוד,
והיה להם משיכה טבעית לעשות רצון השם. אז עשו מצוות, בסדר, המצוות שלהם שוות, אבל זה לא אותו דבר. כמו שאנחנו, אנחנו עם כל היצרים, עם כל התאוות, עם כל הקשיים, עם כל הדחפים, עם כל המכשירים שיש היום בדור, עם כל זה שהכל בשנייה בן אדם יכול ליפול. אוטומטית הוא נמשך לטכנולוגיה, זה כל פינה שאתה הולך, זה טכנולוגיה ואתה יכול חס שלום ליפול. ובמקום הזה אנחנו מקדשים את הקדוש ברוך הוא, ואומרים אנחנו רוצים לעשות את רצונך ולעשות מצוות. אז מה הקדוש ברוך הוא, איך הקדוש ברוך הוא מקבל את זה? אהבה עצומה, אומר, או-הו. בהחלט. האמת היא, מה שאני אומר לך עכשיו, זה לא אני אומר, זה רבנו אריזל אומר. וואו. אומר את זה קצת בשונה, אבל אומר שבזמן שהיה בית המקדש קיים, השכינה הקדושה הייתה במלכותה. לכן, כשהמלכה נמצאת במלכות, גם אם מביאים לה יעלומים, היא לא מתרגשת. אבל היום השכינה נמצאת בגלות, היא כמו בשבי. גם אם מביאים לה לחם יבש וקרית לשים את הראש, זה דבר גדול. מתרגשת מאוד. וואו, מחזק כבוד הרב, תודה רבה. שולח לנו ממש עכשיו הודעה צופה. שלום, יש לי חבר שאיתי בעבודה והוא לא מפסיק לדבר כשאני פוגש בו. הדרך היחידה לסיים איתו את השיחה היא פשוט ללכת או למצוא תירוץ או להתחמק. אני מרגיש לא נעים ולא יודע איך להתנהג בסיטואציה. מה הכי נכון לעשות במצב כזה? תודה רבה. אני הייתי אומר הרב, קודם כל אפשר לפתור באלימות גם שצריך, לא? חס שלום יהודה, אנחנו ארגון הידברות. יודע מה זה הידברות? זה דיבורים יהודה. אז לצופים שלנו, קודם כל אני רוצה שתדעו שיהודה הוא האחרון שיודע לעשות את זה. חס ושלום. לכן מותר לו לדבר על זה בחביבות. אבל שתדעו, יהודה הוא הבן אדם הכי עדין פה בבניין. הכי עדין. אז באמת, מה אנחנו עושים? מקרה כזה... זה גם ככה בחיים, בוא רגע הרב, זה יכול להיות בכל מקום ולאו דווקא אפילו חבר. יכול להיות אדם שלצורך העניין עכשיו בתור במקולת או בדואר, או לא משנה איפה אנחנו נתקלים בו, אנשים פחות... יש אנשים שיש להם איזשהו חוסר הבנה של הסביבה. הוא מדבר, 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 והוא לא קולט שאתה בלחץ, הוא לא קולט שאתה קצר רוח, הוא לא קולט, הוא עסוק בדיבור שלו. בשביל זה צריך שגם בצד השני יהיה רק דבר אחד, טקט. כן. ואתה יודע... ואם שם זה חסר. מה זה טקט? טקט זה טקט. זהו, אין הסבר איך אפשר להימלט. באותו רגע אתה עושה את זה בצורה, מצד אחד... להרגיש, לחוש את הסיטואציה, להיות בה. לחוש את הסיטואציה, להראות, אני באמת קצת לחוץ. מצד שני, לשדר לשני, אני מאוד מכבד אותך, אבל בוא נדבר בזמן אחר או משהו כזה. צריך לדעת איך לעשות את זה. ואם הוא שאל, אם השואל שאל, אני חייב לומר לך, יהודה, שרואים שזה אדם בעל נימוסין. בעל מידות, בעל נימוסין, לא רוצה לפגוע. והוא לא רוצה לפגוע, אז אני בטוח שאתה תצליח. בעזרת השם הרב, בזמנו נפטרה לי דודה מאוד יקרה, והיא באמת הייתה בעלת מידות, ולא בגלל שהיא נפטרה, באמת אישה מאוד מיוחדת, ואני זוכר שסבי, אבא שלה, ספד לה, שכתוב באיגרת הרמב"ן, השתדל תמיד לדבר כל דבריך בנחת לכל אדם, ובכל עת. גם לכל אדם זה לא פשוט לדבר תמיד בנחת, כי יש אנשים שהנה, קשים ולא לא פשוטים, ובכל עת, בכל עת זה יכול להיות זמן לחוץ, זה יכול להיות רגע לפני שבת, זה יכול להיות בזמנים שאנחנו ממהרים לעבודה, לפחות להשתדל. לפחות להשתדל. זהו, שאלה מעניינת, ומעשירה גם את כולנו. אגב, אני כל פעם חוזר ואומר לצופים העיקריים שלנו, שאלות שאתם שולחים, לפעמים מסיטואציה אישית, אנחנו, כל אחד מהצופים לוקח אותה למקום שלו, לומד ממנה כל כך הרבה, אז אל תחששו לשלוח אלינו, וזה נורא פשוט. שוב במספר שמופיע על המסך, תשלחו פשוט את השאלה שלכם, ואנחנו נשתדל להגיע להכל. שלום רב וערב טוב, שאלה שמטרידה אותי בהלכות שבת. האם מותר להדליק מזגן בשינוי או להוריד טמפרטורה בשבת מפאת סבל החום? בנוסף, אשתי שהיא בהיריון בסיכון, הייתה ממש זקוקה למזגן, נשמח לדעת מה ההלכה. תודה מראש. אז הוא למעשה שואל האם יש דרך להפעיל מזגן או להוריד זה, מעלות בצורה כלשהי בשבת. הדבר הזה הוא הרבה מאוד פרטים יהודה, לא דבר ששייך גם לענות עליו ולתת את כל הפרטים, את כל הדברים. בגדול... להוריד ולהעלות מעלות... בוודאי שעל ידי גוי, על ידי גוי בוודאי שיהיה מותר. במקום שיש חום גדול, ובפרט אם יש צורך של היריון בסיכון שזה מוגדר כמו חולי, בוודאי שיהיה מותר.
האם אם אין גוי ואין, האם יש פתרונות נוספים? יכול להיות פתרונות כאלו ואחרים, שלא הייתי רוצה לדבר עליהם עכשיו, כי הם תלויים בהרבה מאוד פרטים וגורמים, ולכן הייתי מציע שאם נקלעת לסיטואציה כזאת, תתקשר ותשאל, קו ההלכה או את הרב השכונתי, תתייעץ איתו, ויכול להיות שימצא לך פתרון, מעין, לא יודע, לא בדיוק, אבל מעין, כל מיני פתרונות כאלה ואחרים שיכולים לפתור את הבעיה. תודה, כבוד הרב. צופים יקרים, אנחנו יוצאים להתנחת המוזיקלית קלה, מיד אחריה אנחנו נהיה פה עם השאלה השבועית שלנו מבית משפחת קפטן, שאלה נורא מעניינת השבוע שנוגעת להרבה יותר אולי מהצופים שלנו, פחות מהצופות. תהיו איתנו מיד אחרי התנחת המוזיקלית, אנחנו שווים מיד. Oh,
שוב שלום לכם, שאבנו אליכם לאחר התנחת המוזיקלית קלה, מי שמצטרף אלינו עכשיו, ברוך הבא, תוכנית הלכה למעשה, תוכנית שבועית בה אתם הצופים העיקרים שולחים אלינו את השאלות ההלכתיות שלכם, אנחנו מכאן מעבירים אותם לרב, כמדי שבוע אנחנו מביאים לכם סיטואציה מחיי היומיום בגדול של כולנו, אבל זה קורה בבית משפחת קפטן, והשבוע עם שאלה הלכתית נורא מעניינת, בואו נראה. אופה, אופה, חזרת להיות נער? נער, ראיתי וגם נשארתי. איך אני אוהבת שאתה חולה על עצמך. כל אחד צריך לדעת את מקומו, ואני אומר את זה בענווה גדולה אם אפשר לומר. איך לא ראיתי את זה שהתחתנו? מה לא ראית? איך לא ראיתי את כל המעלות היפות האלה לפני שהתחתנו? אחרת הייתי מתחתנת איתך הרבה לפני. אהבתי, אהבתי. תגידי, אם אני עושה עכשיו פה קצוץ מסביב לכל הראש ומשאיר את הבלורית היפה שלי, איך זה ייראה? זה תספורת של גויים. מה גויים? יש לי מלא חברים שיסתפרו ככה. איזה גויים עכשיו? אני חושבת שגם לפי ההלכה זה אסור. תספורת, הלכה, מה הקשר? גם זה נהיה עכשיו? בטח שיש קשר. זה כמו שאסור לגלח פאות, ויש גם איזה תסרוקת כזאת שאם אתה מעביר את ה... זה... בקיצור, יש, אני לא יודעת בדיוק מה, אבל לא כדאי לך להסתבך. אמרת משהו מעניין, כדאי לבדוק. תתקשר לרב אשכנזי, הוא תמיד יודע לתת את התשובות הנכונות. זה מה שאני עושה. אופה, יואו. מה קרה? יש לך, צמחה לך שערה לבנה. מה? כן. נער היית, נער נשארת. נער רב. טוב, בהחלט צודקת שיש בעיה מסוימת להסתפר בתספורת של גויים. להסביר. הגמרא אומרת שאסור לאדם להסתפר קומי. מה זה קומי? מה שהיה מנהג הגויים בזמנם, שהיו מגלחים את כל שערות הראש, משאירים בלורית מאחורה, כמו צמה, לא ממש צמה, אבל שיער ארוך, זה נקרא תספורת קומי. הגמרא אומרת שאסור להסתפר קומי, כי זה נקרא ללכת בחוקות הגויים. יש היום כל מיני סוגי תספורות, יש תספורות שמקובלות, בעולם היהודי, ויש תספורות שהן יותר דומות לגויים. יש תספורת שנקראת מוחמד, למשל, שזה השם שלה. ויש כמו כל מיני סגנונות של תספורות שמסתפרים, מגלחים בצדדים ומשאירים רק את החלק העליון. תספורות הללו הן נקראות כמו תספורות קומי, שזה תספורות שדומות לגויים ואסורות בתספורת על פי ההלכה. תודה רבה כבוד הרב, וגיל היקר, נער היית, נער תישאר, הכל בסדר, אתה נראה מקסים ומעולה גם עם התספורת הזאת, אנחנו אוהבים אותך ככה, ואם גם לכם יש שאלה הלכתית, שילחו אלינו דעה למספר הוואטסאפ 052-955-1624, וקבלו תשובה בלייב מהגאון הרב ירון אשכנזי בכל יום שני בשעה 7. אתם ממשיכים לשלוח אלינו את השאלות שלכם, ואנחנו מכאן מעבירים אותם לרב. קשה, הרב קשה, אה? סיטואציות קשות קורים שם בבית. חייבים שם איזה מגשר שיגור שם קבוע, זה לא יגיד, או איזה רב, שיקח... יודע, האמת היא צריך לתת, האמת לומר, שמי שעושה להם את הבלגן בבית זה אח של גיל, שזה דידנו ניר קפטן. ניר שכותב את השאלות, נכון. שהוא כותב את השאלות, ותודה רבה לניר. כן, ניר המסכסך, אבל תודה רבה לו לאיש התוכן שלנו, ניר קפטן היקר. טוב, שאלה. כותב לנו צופה, שאלה. קודם כל יישר כוח גדול, אבל אני באבל על אמי, עליה השלום בתוך השנה, אשכנזי, סליחה זה גבר. לבן שלי יש בר מצווה בתוך השנה, עוד כארבע חודשים, האם מותר לי להיות באירוע כרגיל, מוזיקה וכו'. מותר להישאר כרגיל באירוע, מותר להשתתף כרגיל. כי? יש מחמירים שהוא יעשה כמו מלצרות, שנגיד בן אדם אחד שנמצא לידו, הוא ימזוג לו את האוכל, הוא ייתן לו את השתייה, הכל. והטעם, בגלל שלילד זה הפסד מרובה מאוד. שאבא לא השתתף. כן, זה נחשב כמו דבר העבד, כך כותב רב משה פיינשטיין, שזה נחשב כמו דבר העבד בשביל הילד, ומותר. וכאן אני רוצה לנצל את ההזדמנות, יהודה, ולפנות אליך, אבא, ולהגיד, אל תנסה אפילו לחסוך בנושא הזה, ואל תנסה אפילו להגיד, לא, אז אולי נעשה ככה וככה. הילדים אחרי זה זוכרים, הוא זוכר טוב מאוד מה קרה בבר מצווה. אני מכיר כמה אנשים שלא עשו להם בר מצווה כמו שצריך בשנת אבל, הם סחבו את זה לשנים רבות, אז אכן לא כדאי. הילד, יש לו את הפעם בחיים בר מצווה, צריך לתת לו את הבר מצווה כמו שהוא צריך לקבל. היה לנו, הרב מזכיר לי בעניין הזה שהיה לנו, למדנו בישיבה, בישיבת רש"י בירושלים,
יום אחד, היה כמו סדנת שיתוף כזה, כל אחד דיבר, זרק משהו לחלל האוויר על חייו האישיים. ואחד סיפר שלא היה לו בר מצווה, או שהיה לו בר מצווה לא טובה, או משהו כזה. והרב בישיבה שמע את זה ואמר, כזה בר מצווה היה לך, אנחנו עושים לך עכשיו בר מצווה. תוך שעתיים, כולם התארגנו, ופשוט בר מצווה מפוארת. יפהפייה, כן, בישיבה כבר, אני יודע, 10 שנים אחרי, אבל הייתה בר מצווה מעניינת מאוד, כל אחד לקח על עצמו דמות, אני לא זוכר בדיוק מה הייתי, עם הדוד מאמריקה, או הסבא, או הסבתא, אני כבר לא יודע, אבל כל אחד לקח על עצמו משהו במשפחה, ודיברו על החתן, גם חבר'ה שלא הכירו, וגם חבר'ה שהכירו, והיה מדהים ומרגש, אבל כן, כמו שהרב אומר, הנה, אחרי הרבה מאוד שנים, ועדיין זוכרים את זה, וזה היה הפצע שלו כביכול. כן. אז לכן לא לחסוך בזה. תודה רבה, הרב. בין אפייה של מאפה חלבי או בשרי, מספיק 24 שעות או ניקוי וחימום למשך שעה וחצי? לא צריך שעה וחצי חימום. עדיף להפעיל את זה קצת לפני שעובר, לפני שעופים את הצד את המין השני. או לחכות במקביל 24 שעות? בעיקרון, מספיק המתנה של 24 שעות, ואז אפשר להפעיל עם ניגוב קל. לא צריך יותר מזה. אבל לכתחילה, טוב להפעיל גם חצי שעה את התנור לפני כן, כדי שיהיה בגדר הגעלה. תודה רבה, הרב. עוד שאלה מעניינת ככה, מעולמות השמחה. שלום, כבוד הרב, אנחנו זוג חוזר בתשובה. בחסדי השם אנחנו מתחתנים בקרוב מאוד ובהפרדה בישיבה ובריקודים. הקלה שואלת למה אי אפשר לרקוד עם החתן ריקוד פרטי, מבלי לצרף כמובן אורחים נוספים, ובצד של אנשים לפני הריקודים. אני לא מכיר יותר כזה, והבטחתי להתייעץ עם רב. אשמח לתשובתך. קודם כל, אשריהם. אני אומר לך את האמת. זה שהם מתווכחים, זה כבר אומר שהם זוג בסדר. אתם על הגל, אתם על הדרך. כן, אבל אני מדבר על החיזוק שלהם, יהודה, אתה יודע, כשכל המשפחה לא נמצאת שם, והם נמצאים שם והחליטו את מה שהחליטו, זה דבר גדול. בהחלט. והאמת היא שבאמת, העניין של גילוי חיבה בין איש לאשתו ברבים, זה דבר שהוא נתון במחלוקת. יש אומרים שמותר לאיש לגלות חיבה קלה לאשתו, מותר לגלות אחד לשני גילוי החיבה. יש שמחמירים שלא לגלות גילוי החיבה ברבים. אבל כאן הבעיה זה לא מצד הגילוי חיבה שיש לחתן מול הקלה ולקלה מול החתן, אלא הבעיה היא אחרת והרבה יותר כבדה. כי א', כאשר הם יתחילו לרקוד סולו, מי הוא זה שיעמוד בצד ויפקח שלא יבוא האבא של החתן לרקוד סולו עם אשתו, והאבא של הקלה לרקוד סולו עם אשתו, ואז גם הדוד מאמריקה יבוא לרקוד סולו עם אשתו. מי זה עכשיו יפקח על זה? שרק החתן והקלה ירקדו וכולם ימחאו כפיים. Okay. ודבר שני, שצריך להבין שכאשר החתן והקלה רוקדים לבד, אז מסתבר שלא רק אנשים יצפו בזה, אלא גם גברים יצפו בזה. ולאישה שתרקוד בפני גברים, בוודאי שזה לכול אלמה, זה אסור וזה איסור הלכתי ברור, ולכן כדאי מאוד, אני ממש ממש ממליץ, עשיתם את הצעד, עשיתם את הדבר, הפרדתם, עברתם את התהליך, החלטתם, עומדים נגד כולם, תדעו, כאן נמצא, בדיוק כאן נמצא הניסיון שלכם. אם תעמדו פה בניסיון הזה, החתונה שלכם תהיה על טהרת הקודש, ואם לא, אז חס ושלום עלול, שם עלול העסק להתערבב ולהתבלבל, וחבל. ובוא נשלח להם מפה הרבה כוח. מזל טוב, מזל טוב. שהמשפחות אולי לא יראו תמיד בעין טובה, או אנשים או אורחים, שבאמת זה מוזר להם, לא מרוע או משהו, באמת מוזר להם ההפרדה, אז שולחים לכם מפה הרבה מאוד מזל טוב, ובעזרת השם שהזיווג יעלה יפה, תבנו בית נאמן בישראל, ועל פי ההלכה, בעזרת השם. ואני בטוח שהקדוש ברוך הוא ירקוד איתם בחתונה. בטוח. ברור. וואו, שיהיה הרבה מזל טוב. טוב, כתבתם הלכה שמחלתי בשרי ואני בספק, האם עברו 6 שעות, מותר לי לאכול מיד חלבי, מה יקרה אם באמצע שאני אוכל חלבי ואני כבר באמצע אביס, הוא כותב, נזכרתי שלא עבר 6 שעות, או מישהו הזכיר לי מה הדין. מותר לבלוע את מה שבפה ולא להמשיך לאכול. קל ופשוט, כבר אמרתי, אולי צריך שהוא יקי וצריך פה וצריך...
טוב, אנחנו עם עוד שאלות שממשיכות להגיע אלינו, אנחנו מיד נתייחס להכל, או לפני שנצא לשוב, לעוד התנחתה מוזיקלית, ואחרונה לתוכנית הזו, מיד אחריה נשוב להמשך השאלות שלכם. תוצרת עשור במחיאות כפיים לדובי אקשטיין. Oh,
שבנו אליכם לישורת האחרונה של התוכנית שלנו, הלכה למעשה. שוב שלום למצטרפים החדשים. הרבה מאוד שאלות שמגיעות אלינו, ואתם ממשיכים לשלוח אלינו את השאלות שלכם. אל תהססו, ניגע בעזרת השם בכולם. הרב, הרבה מאוד שאלות ככה מעניינות הגיעו התוכנית הזאת, וזה גם ככה ממשיך. כותבת לנו צופה, בעלי קנה שמן זית במקום מסוים בלי הכשר בקבוק פלסטיק רגיל, האם אפשר להשתמש בו? אין בעיה בשמן זית, מותר להשתמש. עוד שאלה ששולחים אלינו, עשיתי לפני השינה קריאת שמע שעל המיטה, באמצע הלילה התעוררתי במשך חצי שעה מבלי לקום מהמיטה בגלל אי הרדמות, האם אני צריך לחזור ולעשות קריאת שמע שוב? קריאת שמע אומרים בדרך כלל לפני השינה בלילה. עכשיו, אדם שיש לו, שהוא לא נרדם, אם זה בגלל שלא נרדם סתם, בגלל מחשבות, או דברים שהוא עכשיו התעורר ומרגיש לא עייף, אז הוא לא צריך לקרוא עוד פעם קריאת שמע. אבל אם נגיד, בעיניי יש לו פחדים, התעורר, ואז הוא פתאום חושב, אולי מישהו נוגע בדלת, ואולי מישהו נכנס מהחלון, ואולי מישהו זה וזה, כל מיני מחשבות שאדם עלול פתאום להתעקף תוך כדי הלילה, אז במקרה שהוא רוצה להוריד פחדים, טוב שאומר קריאת שמע. כי קריאת שמע היא מסלקת פחדים. והיא באמת שומרת. היא שומרת, היא גם מסלקת פחדים. תודה כבוד הרב. שמעתי שיש בעיר שלנו, ככה כותב לנו צופה, תלמיד חכם שמלמד אנשים בשעות הערב בבית הכנסת, אך לפי הבנתי השיעור כולל נשים וגברים שיושבים באותו אולם, האם מותר לנשים לשבת ביחד עם גברים באותו המקום? הרי בבית הכנסת יש קומה לגברים ויש את העזרת נשים, אז מה קורה כשאישה יושבת באזור של גברים, כמובן במרחק מסוים? תראה, יהודה, השאלות הללו של לשים נשים ליד גברים, האם זה כשר או לא כשר, זאת שאלה שתלוי באיזה מקום. הייתה שאלה בזמנו, שבאו לשאול את הרב, את החזון איש. הם שאלו אותו, האם, כשהתחילו ארגוני הקירוב, שאלו כל מיני שאלות את החזון איש. אחת מהשאלות שהייתה, מה קורה כאשר הרב הולך לדרוש, והולך לדרוש, זה היה שאלה על ארגון מסוים, לא הייתי רוצה להיכנס לשמו, שהזמינו רב למסור שם דרשה, את רב שלם שבדרון, והוא שאל את החזון איש, האם אני אלך לשם למסור דרשה או לא? החזון איש אמר לו, תלך. למה? כי בזמן שאתה דורש, לפחות אם נמצאים מופרד ולא מעורב. כשאתה הולך, הם מתערבים ואז הם עוברים על איסורים. כשאתה זה, הם יושבים והם מופרדים. אז האם מותר לשבת ללא מחיצה? התשובה היא, לא, אבל השאלה באיזה סיטואציה. לפעמים כדי לקרב אנשים, אז עדיף שיבואו נשים וגברים נשים, כמובן בהפרדה, כן? לא מורבב. יושבים גברים בצד אחד, נשים בצד שני, בלי המחיצה, כי זה הסיטואציה, ואז עושים את זה. זה מקובל בכל ארגוני הקירוב, גם מהרב שח, קבלה בידינו מהרב שח, קבלה בידינו מכל גדולי הדור שהיו, שלפעמים צריכים, אנחנו מורים את הרע במיעוטו, מתנהגים כמו הרע במיעוטו, כדי לגרום לאנשים חיזוק. תודה רבה. אבל אם יבוא מישהו ישאל בבני פרק, כמובן שזה נורא אינדיבידואלי, זה לא לקחת מזה היתרים ל... ברור שלא. ואם אדם שואל מה צריך, צריך כן שתהיה מחיצה. אבל אם אנשים עכשיו לא יבואו, והם לא באים, הם באים רק בצורה כזאת, וזה הדרך לקרב אותם, אז כמובן, אם אותו חכם מוסר שיעור, אני מאמין שהוא גם מתייעץ לפני כן, לפני שהוא התחיל את השיעור, וכך הורו לו רבותיו, והוא יודע מה שהוא עושה. תודה רבה, הרב. טוב, שלום לכבוד הרב, תודה רבה על התוכנית. השאלה שלי היא כזו. יש עסק שפותח בשבת ובחג, עסק מסוג סופרמרקט, בנוסף העסק מוכר מוצרים לא כשרים, כמו בשר לא כשר או מאכלי ים, לצד מוצרים כשרים ארוזים, כגון פסטות, אורז, דברי חלב ושתייה. האם מותר לי לקנות שם ביום חול מוצרים כשרים כמובן? בתודה מראש. יש פה שתי בעיות. קודם כל שהם פתוחים בשבת, ודבר שני שהם מוכרים נבלות וטרפות. מצד העניין של פתיחה בשבת, כמובן שזה עדיף לא להיכנס למקום כזה, מקום שמזלזל בכבודו של הקדוש ברוך הוא, יש פה עניין של חילול השם. אבל גם מהצד של מכירת נבלות וטרפות, בואו נדמיין לעצמנו, נתאר לעצמנו, שרואים את אותו אדם יוצא עם סקיות מאותו סופר. מה אנשים יגידו? הנה היהודי הזה, אפילו... הדתי הזה... הוא נכנס וקונה במקום הזה, לך שירת את השרץ, מה שאני. לכן בשום אופן לא לדרוך במקום כזה, לא להסתכל על הכיוון אפילו.
זה חילול השם, מכל הבחינות. תודה רבה רב. טוב, אם אין בידי בסמים להבדלה, האם מותר לברך על הפקת קפה? מדובר כנראה במישהו שאוהב מאוד קפה. כן, האם מברכים על קפה? אז דעת מרן הרב עובדיה שאפשר לברך על קפה ברכת הנותן ריח טוב בפירות. יש מחלוקת אם כאשר לוקחים את הקפה ושמים בו מים ואז הוא מפיץ ריח. האם כאן כן לברך על זה או לא? יש מדמים את זה למה שכתוב בשולחן ערוך לגבי פת חמה, שלא מברכים על פת חמה. אז גם על קפה לא מברכים כשהוא מבושל. הרב עובדיה הביא הרבה דעות הפוסקים שאומר שמי שרוצה לברך גם על קפה מבושל, יש לו על מה שיסמוך. לא חייב, אבל מי שרוצה יכול. אבל על אבקת קפה יכול לברך הנותן ריח טוב בפירות. אם אין בסמים, ייקח את הקפה, יברך הנותן ריח טוב בפירות, בתנאי שהוא אוהב את הריח, כמובן. ואז יכול להריח. תודה רבה, הרב. שלום לכבוד הרב. אמא נפטרה, הותירה אחריה 3 ילדים ונכס. מאחר ולא היה צו ירושה, נותרו הילדים עם הנכס המשותף. אחד מהילדים משתלט על הנכס, מה עושים במצב שכזה? מבקשת עצת דין תורה למצב זה. האמת היא שבמקרה כזה צריך לדעת שהדבר היחיד שיכול לפתור את הבעיה זה התייעצות עם רב, תלמיד חכם, בעל טקט, שיודע לרדת לנבחי הנפש, להבין איך לפתור את הבעיה. אם יש ילד אחד שהשתלט, ויש פה עניין של כסף, זה דבר שצריך הרבה מאוד חוכמה לדעת איך לפתור את הבעיה. והכי טוב זה, אני הייתי מציע, קודם כל לדבר עם הילדים, לבקש מהם שכמה שפחות, שישתדלו שלא לריב, שלא לעשות חילול השם בעניין הזה של המריבות, שישארו בשלום, גם אם יש אח אחד שנהג לא בסדר. ולגבי האח שנהג שלא בסדר, נפתור את זה עם איזה רב, תלמיד חכם, שניכנס לעובי הקורה. כמה צער זה יכול לעשות לאותו אבא או אמא שככה הלכו ובסביבה טובה, עם משפחה שגידלו אותם לאהוב ולהעריך אחד את השני, והנה פתאום רק הסתלקו וכולם ככה בצער, כאב או מריבה. טוב, הרב, אנחנו הגענו לסיומה של התוכנית. נכון, לא נגענו בכל השאלות, אבל אנחנו קוראים להם מפה, צופים יקרים, תמשיכו לשלוח שאלות מעניינות, מחזקות, מרתקות, וחשוב גם הלכתיות, איך נעשה, איך ננהג, נכון, אתם יותר מוזמנים לשלוח אלינו גם במהלך כל השבוע, ל-052-955-1624, אנחנו נשתדל כאמור להגיע להכל, אנחנו נשתמע בעזרת השם יום שני, שבוע הבא, ועד אז שיהיה לכם המשך, צפייה מענה.